שלום, ברוכים הבאים, וממש תודה לך, ספיר, שהצטרפת אלינו. אני רוצה קצת להציג אותך, אז אני אספר שאת איתנו כבר שנה בבית היוגה ומתרגלת יוגה, ואת הגעת אלינו לקורס יוגה למתחילים ולפני שנה, ואני גם רוצה שככה תספרי קצת עלייך. אז אני אשאל אותך קודם כל, איך בכלל הגעת, איך התחלת לפני כמה שנים שהתחלת עם היוגה, אז איך התחלת? אז באמת ניסיתי למצוא כל מיני סוגי ספורט או כל מיני מסגרות בעצם שאני יכולה להתאמן בהם, והלכתי לאיזשהו שיעור יוגה שבו נתפס לי הצוואר ונתפס לי הגב, והייתה לי חוויה לא כל כך נעימה, וחשבתי שיוגה זה לא בשבילי, ושנחים שם יותר מדי אולי, ושאני צריכה קצת יותר פעילות, ובדיעבד התברר לי שיש סוגים שונים של אימונים שאפשר לעשות ביוגה, והחלטתי לתת לזה עוד הזדמנות, אני וגיסתי, והגענו בעצם ביחד לפני שנה כאן לבית היוגה, ומאז אני פה. איזה כיף. אז באמת, כשהתחלת לתרגל, מה בעצם היה הרגע הראשון שאת זוכרת שהתחלת להרגיש את ההשפעה של היוגה עלייך, על הגוף שלך, על החיים שלך? אני חושבת שזה היה חיבור מאוד מהיר. ברגע שנכנסים להרפאיה הראשונית וככה עושים את ההרפאיה הזאת גם באופן מנטלי, וגם לאט לאט מתחילים ככה לתרגל את הנשימות ולהכניס את זה לגוף, ולא משנה איזה יום היה לי לפני, ברגע שהתחלתי יש איזשהו קאט, יש איזשהו ניקיון, איזשהו רגע שנכנסים אליו, ולי כבר מהרגע הראשון זה עשה מאוד מאוד טוב. מדהים. מה הרגשת מבחינת, את יודעת, הבדל כמו שאמרת על היום, שהתחלת את התרגול, ומה היה במהלך היום ומה היה אחרי זה? זאת אומרת, מבחינת הגוף, מבחינת איזה הרגשות שונות את יכולה לספר? אז אני מחנכת בחינוך המיוחד, וכשהתחלתי אז עבדתי באמת בתיכון, וכל היום את מתעסקת ואת מנהלת את הכיתה וצוותים ואנשים מדברים ואת מעבירה שיעורים ואת כל יום על הרגליים והלוך וחזור, ותמיד יש איזושהי התרחשות ואיזושהי עשייה ונסיעות ופקקים והחיים שבעצם קורים. ואז את בעצם מגיעה ליוגה, יש לך איזשהו רגע שלך עם עצמך, רגע שלך עם הנשימות שלך, רגע שלך עם האימון, וממש הצלחתי להיכנס לזה, וממש הרגשתי שלא משנה איזה יום היה לי לפני, וגם אם הייתי עייפה ואמרתי לעצמי לפני השיעור, אני מה זה מותשת מהיום הזה, אולי היום אני אוותר, אולי היום אני לא אלך, אבל תמיד אני מחזיקה בראש את ההרגשה של איך אני יוצאת מהשיעור, וזו הסיבה שאני עושה את זה בכל זאת, למרות היום שעבר עליי, וזה פשוט משנה את כל החוויה, את כל ה-state of mind, את איך שאת אחר כך הולכת לישון, את המחשבות שלך, זה גם מסדר דברים בתוך הראש, דברים שאולי ילחיצו, דברים שאולי היו נורא רועשים, פתאום נהיים שקטים, פתאום נהיים יותר מובנים, יותר פשוטים, זו תחושה ממש נעימה ובריאה. מדהים, מדהים. ומה היום את חושבת על יוגה? עברה שנה ואני עדיין כאן. אני חושבת שזה must, שזה פשוט מחובתו של כל אדם למצוא את הדרך שבה הוא ימצא את הזמן שלו לעצמו, וימצא את הטכניקות והדרכים הכי יעילות להירגע ולהיות תמיד בטוב. ואני חושבת שזה אחד הדברים הכי משמעותיים שהיוגה לימדה אותי, ושאני מוצאת את עצמי מתרגלת ככה גם ביום יום כשאני כבר לא בשיעור. וזאת פשוט מתנה שכל אחד צריך לתת לעצמו, הרוגע הזה. ונרשמתם לקורס יוגה למתחילים. נכון. ובקורס הזה את בעצם לא היית מתחילה, אז איך זה הסתדר? הגעתי כמובן עם איזשהו רקע שלי, לא רק בגלל היוגה שעשיתי לפני כן, והייתה לי חוויה לא כל כך טובה, אבל אני גם רקדתי המון שנים ועשיתי המון ספורט. זאת אומרת שהגעתי כשהגוף שלי הוא כבר חזק, השרירים שלי כבר מתוחים, אני כבר עושה את הדברים בגמישות מספקת. אבל יש משהו בנשימות, משהו בהתכווננות הזאת, שהוא היה המשמעותי עבורי.
העובדה שהיום אני מתרגלת נשימות גם כשאני בכביש, וגם כשאני בפקקים, וגם כשדברים מאוד מעצבנים אותי, אני נושמת. למדתי לנשום נכון, למדתי לתרגל את זה במהלך היום, וזה נהיה כבר משהו שהוא משהו שאני עושה באופן מודע, ולאט לאט כבר נכנס לזיכרון השריר של השרפת שלי, מה שנקרא. ואני יכולה להגיד שאני גם מסבירה את החשיבות הזאת לתלמידים. מדהים, מדהים. אז, מלמדת את התלמידים שלך כבר את הנשימות האלו? כן, גם לא במסגרת יוגה, שכמובן יש שיעור יוגה בכיתה אצלנו, מובנה כבר במערכת שהיה לי ברור שהוא יהיה, אבל גם בלי קשר, אני גם מורה למוזיקה, וגם בחינוך המיוחד, וכולם צריכים להירגע. וכשהם מתרגלים את הנשימות ומתרגלים את ההרגעות הזאת, יש בזה משהו מאוד משמעותי למשך היום. מדהים, מדהים. וואו, ממש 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 תודה. שמחה. ומרגש ממש לשמוע את כל מה שאת מספרת, כי זה כל כך מעצים, גם, כמו שאת אומרת, גם את התלמידים שלך, כי את מעבירה את זה הלאה, וכל הכבוד לך, וממש ממש תודה. בשמחה. שהסכמת לספר את הסיפור תודה. שלך, ותודה לכם שצפיתם, ושיהיה המשך יום טוב.